עכשיו זה מגיע גם מתוך הממשל, דוח שחיבור מומחים פדרליים קובע, אם ארצות הברית לא תעצור את ההתחממות הגלובלית, הכלכלה האמריקנית עלולה להצטמק ב10% עד סוף המאה. This analysis written by over 300 scientists is going to only contribute to the overwhelming evidence that global warming is happening. It is human caused. מחברי הדוח מעריכים כי עד 2050 שריפות יחלו פי 6 יותר שטחים בשנה. התחממות האקלים תגרום לסגסוג באוכלוסיית היתושים, ובאופן ישיר גם להתפרצות מחלות כמו קדחת הדנגי, קדחת הנילוס המערבי וזיקה. העניים יהיו הראשונים להיפגע. מהעובדות אומרים המדענים, אי אפשר עוד להתעלם. The global average temperature is much higher and is rising more rapidly than anything modern civilization has experienced. And this warming trend can only be explained by human activities. Is here, it's happening, it's now. Americans are already paying for it. They're already suffering from it. החידוש בדוח הוא עצם פרסומו בתקופת כהונתו של טראמפ. יש הטוענים כי הממשל ניסה להצניע את הדוח והקדים את הפרסום בשבועיים במיוחד ליום שישי השחור, שבו הציבור עסוק הרבה יותר בקניות והרבה פחות בחדשות. I am truly an environmentalist, a lot of people smile when they hear that, but I have the cleanest air and I'm going to have the cleanest air, but that doesn't mean we have to put every one of our businesses out of business. מחברי הדוח מקפידים לדבר בשפתו של טראמפ, שורת רווח והפסד. ארצות הברית שפרשה מהסכם האקלים ממשכנת למעשה את רווחי הדורות הבאים לטובת סגסוג בדורנו. אלא שגם הדור הנוכחי כבר לא יכול לעצום עיניים. סופות ההוריקן הקטלניות בחוף המזרחי והשריפות בחוף המערבי מבהירות שמשהו השתבש. Burning all the forests in everywhere we can does not stop climate change. And those who deny that are definitely contributing to the tragedies. Does seeing this devastation though change your opinion at all on climate change, Mr. President? No, no. I have a strong opinion. I want great climate. We're going to have that and we're going to have forests that are very safe. אמש התייחס טראמפ לגל הקור שפוקד את החוף המזרחי. לפנינו גל קור עמוק שצפוי לשבור את כל השיאים. מה קרה להתחממות הגלובלית? אלא שגל קור ממש כמו גל חום הוא עוד סממן לשינוי אקלים, ביטוי להקצנה שתעלה לכולנו בחיי אדם ובהרבה מאוד כסף.